שלום, שמי אנריקו סגרה, נולדתי וגדלתי באיטליה. בעל משרד אדריכלים ומעצבים כבר 18 שנים בתל אביב. בעיניי אחד הדברים העיקריים בתכנון הוא המחקר לגיבוש הקונספט הנדרש. מעבר להתייחסות הספציפית לסביבה, לנוף, לכיוון השמש והרוח ולפונקציות הנדרשות בבית, חשוב לאתר את הדבר העיקרי של הבית. מתוך הדיאלוג עם הלקוח, מתוך הבנה איזה סמלה היא אוהבת, ואיזה מכונית הוא אוהב, ואיזה אור, ואיזה מוזיקה, ניתן למצוא את המחנה המשותף של דיירי הבית. ואז, מה שנותר זה רק ליצור את החוויה התלת-ממדית של זה. המשפט המקסים ביותר ששמעתי מלקוח שלי היה, זה בדיוק מה שרציתי ולא ידעתי. תפקידנו כאדריכלים להוציא לפה את הסינתזה בין כל הדרישות, הפיזיות, הפונקציונליות, האקלימיות, יחד עם הכמיות והתחושות, הנשמה של הבית. הבית בנוי מקומפוזיציה של אלמנטים אופקיים ואנכיים ויצירה היררכיה ביניהם. החוכמה היא לא בלשכפל פתרונות שאנשים יחיו בהם, אלא ליצור פתרונות ייחודיים לכל מקום ולכל משפחה. כמו שלא ניתן לתכנן בית בירושלים כמו בית בתל אביב, גם לא ניתן לתכנן למשפחה שונה את אותו פתרון. העיצוב שונה מפרויקטים אחרים שלי, אבל בקווים נקיים, כמו בכל האחרים. אחת המטרות בפרויקט הזה הייתה ליצור חלל ציבורי גדול ופתוח, למרות מימד המגרש יחסית קטן, תוך כדי יצירת אינטימיות בחלק מהחללים האלה. לצורך זה פיצלתי את החלל של קומת הקרקע, קומת הכניסה, לשני מפלסים, מבלי לפצל את קומת החדרים. מי שיושב בחדר עם משפחה חש פרטיות, למרות שבו זמנית חש שיתוף מלא בחלל כולו. ארגון הבית על המגרש יצר פינות שונות במרחב החיצוני, שכל אחת מהן בעלת אופי אחר ופונקציה אחרת.